יש לי כאן 4 שורות. בסדר? 4 שורות. אני רוצה לעצב ולערוך את השורות האלו. ולכן אני קודם כל צריכה לסמן את השורה שבה אני רוצה לעשות איזשהו שינוי. אחרי שסימנתי, וזה תמיד, אחרי שסימנתי אני יכולה להחליט עכשיו מה אני רוצה לעשות. לדוגמה, אני רוצה כאן לקבוע ולבקש שכל שורה תהיה בצבע אחר. אחרי שסימנתי, אני עולה חזרה ללשונית בית, וכאן ב-A עם הקו האדום מתחת, זה הצבע. אני יכולה להחליט באיזה צבע הוא יהיה. אני לא מקליקה על הקליק האדום, אלא אתם רואים, רואות כאן... נכון, ליד יש לי כפתור קטן, משולש קטן הפוך, שפותח לי בעצם רשימה. הוא יפתח לי רשימה גם של הצבעים, גם של הגדלים, גם של סוגי הכתב, ואז אני פשוט בוחרת בכפתור שמאלי, קליק אחד שמאלי בעכבר, לאישור פעולה. כאן אני יכולה לבחור עכשיו איזה צבע, תראו שהוא מציג לי לפני זה תצוגה מקדימה, איך זה הולך להיראות. עכשיו זה לא מספיק, אני אצטרך לבחור את זה בקליק שמאלי לאישור פעולה. אז באמצעות קליק אחד שמאלי אני בוחרת את הצבע הכחול. כשאני אעבור לשורה הבאה, אני אסמן את השורה הבאה. עוד פעם אלך לצבע, אבל לא הכחול, אלא אני אפתח את הרשימה של הצבעים, וכאן אני אבחר צבע אחר. מסמנת את השורה הבאה, ובוחרת כאן צבע אחר. מסמנת את השורה הבאה, שימו לב, או מימין עד הסוף, או משמאל עד הסוף, ובוחרת כאן צבע, מה שבא לי. עכשיו, חוץ מזה, אני רוצה לסמן את השורה הראשונה, ולבחור את הגודל. אז אם אני עומדת כאן, אתם זוכרים את המשולש ההפוך שפותח לי? אז הוא ייתן לי כאן את הרשימה. אני בוחרת את הגודל הזה. אני עוברת ובוחרת את הגודל הזה. מה בא לי? זה. חוץ מזה אני יכולה לסמן. אתם רואים שיש לי כאן A גדולה ו-A קטנה? אז כאן אני יכולה להגיד לו, תגדיל, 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 או תקטין, תקטין, תקטין. להגדיל ולהקטין. עכשיו, לא אם לא משנה לי באמת המספר, ורק משנה לי איך זה נראה. אז זה נראה לי טוב, אבל זה כבר יותר מדי, אז אני אקטין. אותו דבר לגבי סוג הכתב. אני כותבת בכתב מסוג אריאל, מה שנהוג, אני יכולה להחליט לפתוח את המשולש הקטן ההפוך, וגם כאן הוא ייתן לי מה? רשימה. בתוך הרשימה? בתוך הרשימה אני אוכל להחליט איזה גופן מוצא חן בעיניי. זה גוטמן, זה גוטמן, כן, מנטובה משהו. אני עוברת לאחר, ואני עוברת לסוג כתב אחר, ובעצם יש לי 3 שורות שונות בצבע, בגודל ובסוג הכתב. בסדר? עכשיו כתבתי כתב קטן, אני רוצה את הכתב ששיניתי, כן, לעשות אותו יותר גדול. תגדילי. נכון, נכון. איך אני שומרת את הקובץ שלי? אני מקליקה על כפתור קובץ, ואז כפתור שמור, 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 כרגיל. מגדירה לו איפה, איפה לשמור, בתוך מסמכים בדרך כלל. מגדירה לו שם משמעותי, ולסיום, לסיום, שמור כאישור פעולה. אני אראה לכם, רגע תהיו איתי קובץ, שמור. ואז אני בוחרת איפה, בתוך מסמכים, ואז אומר לי באיזה שם לשמור את זה. כתוב לדוגמה שיר לראש השנה, ואז שמור לאישור פעולה.